מה שקרה היום יכול לקרות לכולם, יכול לקרות לי, יכול לקרות לכם. הגיעו לי הביתה ופשוט קוטפו אותי מהבית. חמישה שוטרים ברשת, תחנת פתח תקווה, תוך כדי ארוחת ערב עם הלבבים, רגועים, דופקים בדלת, מזדהים, לא רוצים להפריע, יצאתי החוצה ולקחו אותי לתחנה. האישום, אישום בהסתה. אני דמיינתם שאנחנו נמצאים בדמוקרטיה, דמיינתם. אנחנו עמוק בתוך הדיקטטורה. עמוק בדיקטטורה. התחילו לשאול שאלות, חזרות, לא מהעולם הזה. אין קשר בין מה ששאלו אותי והטיחו בפניי על הסתה לבין החקירה עצמה. החקירה עצמה זה איומים. לא הסתה, איומים. בושה! אני לא מאיים על אף אחד, אין צורך לאיים על אף אחד. זה מיותר, אנחנו עושים, אנחנו מפגינים, אנחנו אנשים שומרי חוק. ואנחנו נמשיך במה שאנחנו עושים. לא נפסיק!